אתמול לא ראיתי ארץ נהדרת, ראיתי במקום זה האח הגדול. אני לא יודע אם זו הייתה החלטה נכונה, אבל זה מה שהחליטה האישה. תלך תתווכח איתה, למה אני צריך מריבה? לך תתווכח איתה שעודי ארץ נהדרת. לך תתווכח איתה, למה אני צריך מריבה? לך תתווכח איתה שעדי ארץ נהדרת. לך תתווכח איתה שעדיף ארץ.